שתיים. היי. בסדר, אני יודע מה אתה חושב. אני לא יודע על מה אתה מדבר, אין לי אפילו מושג ירוק. נמאס לי, משגעת אותי, משתלטת לי על החיים. בוקר טוב וצפרה טובה לכולם. אוי, סואלו שאתה נראה נפלא. נכון יפים הבגדים שבחרתי עבורו? משהו דליקטס. כך אני אוהבת שהוא מתלבש. תואם. סימטוק שלי אתה. דו חיים, חמש אותיות. צפרדע, תודה. תוקשי, אל תשכח שדודה אסתר מגיעה היום לבקר והבטחת שתשיר לשיר. אולי משהו של להקת החולבים? לא תגידי לי מה לעשות. שראל, אתה נעמת עכשיו? אני לא נעמתי. כן, אתה נעמת. אני לא נעמתי, אמא. אתה נעמת, אז ראשית תדע לך, אין לומר לעשות, אלא לעשות. ושנית, אמירה מסוג זה מהווה עבירה חמורה על דיבר 15 בחוקי הבית. ומי שמדבר ככה, אין לו מה לחזור הביתה. אנחנו נדבר על זה שתחזור הביתה. יום טוב! יום טוב. הדיבר ה-15 בחוקי הבית? כן, מתוך 90 דיברים. תגיד, לא הגיע הזמן שתעזוב את הבית? לעזוב את הבית. לעזוב את הבית? מה? ממש לעזוב, לעזוב? לעזוב, לעזוב. לעזוב את הבית. כן, מה הבעיה, אני אעזור לך, מה קורה, מה? אני אלך, נו, באמת. נו, אני נשמע לי פה. רק לפני שאתה נכנס לאולפן, תחליף חולצה, אה? דיבר מספר 17 בחוקי האולפן, אומר, אין כניסה לצפרדעים. שלמית, תביני אותו קצת. תוותרי לו בדברים הקטנים, הוא צריך אותך, הוא זקוק לאימא שלו. ודאי, אצלך אין לו את כל החופש והעצמאות להם הוא זקוק. שיקים אצלך מדינה בסלון ושיחגוג את יום העצמאות שלה במדינה. לא אצלי. למה לא אצלך? גם אצלך יש דיברות. יש דיבר אחד. אל תכניס לעולם אורח שנשאר יותר משלוש שעות. תראי, שולמית, הוא מסכן נורא. הוא מחפש את אמא שלו. תביני אותו קצת. הוא הרוס בלעדייך. הוא מת לחזור הביתה. אני כבר מחכה לשעה של האין כיבוי אורות שתעפי. הבנת? אין כיבוי אורות? שראל, בוא תתקדם, לא כולם צריכים לראות כמה אתה עצור. אבל אפילו! האמת שלי הוא נראה דווקא די שמח, אם אתה שואל אותי. הוא מבולבל! להשתבשה עליו דעתו. תראי, את אמא שלו. את חייבת להבין אותו. הילד רוצה לחזור הביתה. הוא כל הזמן מדבר על אורות שקווים, על חושך. זה סימן לאומללות. באמת, קובי, אתה חושב? אני מאוד מודה לך שאתה ככה דואג לבן שלי. תודה רבה, זה מאוד יפה מצד. בוודאי, בשביל מה יש חברים? הלילה, ענק, אני ואתה תחרות גרפסים כל הלילה. אין כיבוי אורות, קובי, אין כיבוי אורות. מסכן שלי נשתבשה עליו דעתו. אני אעשה, איזה אמא רעה. בוא נעשה את זה קצר, שראל לא עובר אליך. באמת? שולה השלימה איתו והוא חוזר הביתה. לא היה לו נעים להגיד את זה בעצמו, כי היית כזה חבר טוב, אז הוא שילם לי 100 שקל כדי שאני אומר לך. יש, תודה. שראל? קובי, אתה בסדר? אני מוכזב נורא. אתה יודע, היה לנו תוכניות. אני יודע, הגרפסים. לא צריך להבין, אמא שלי דיברה איתי, היא התנצלה אפילו, היא אמרה שהיא תיתן לי מעכשיו הרבה יותר חופש. אני מבין. אז מה, אנחנו עדיין חברים? בטח חברים. אחים! היי, הלו! חלאס עם המוזיקה! בא לי להקיא! סתלקו! תהיה חזק. תביא 100 שקל או שאני מספר לשראל כמה אתה שמח. שולמית, לאן את הולכת? אני עוזבת את הבית. עוזבת? איפה אתה גורי? מה זאת אומרת? אצלך? אצלי? שראל סיפר לי כמה אתה מדוכדך והחלטנו שזה לא יהיה חברי להשאיר אותך ככה לבד אחרי שעזרת לנו כל כך. לא, אבל... אף מילה. חברות זה חברות. אנחנו נעשה אצלך משמרות של שבוע-שבוע, והשבוע אני... אני לא כל כך טובה בתחרויות גרצים. אנחנו נמצא דברים אחרים לעשות. אמור לי שבצנה אתה אוהב?